בבקשתו המפורשת של סגן נשיא ארצות הברית, ג'ו ביידן, הרשות הפלסטינית חולקת כבוד לגרועים שבמחבלים. משרדי הנשיאות הפלסטינית ברמאללה נבנים בימים אלה ברחוב על שמו של המהנדס יחיא עיאש, שאחראי לרצח של מאות ישראלים. כתבנו שלומי אלדר, מדבר היום מרמאללה. ברמאללה בונים את בניין הנשיאות של הרשות הפלסטינית. הבניין מוקם במסגרת תנופת פיתוח ברמאללה. אבל רגע אחד, שימו לב לשם הרחוב שניתן לו לאחרונה. הרחוב של נשיאות הרשות הפלסטינית של אבו מאזן. ממשלו של אבו מאזן מקדש לאחרונה יותר מבעבר את מי שביצעו את הפיגועים הקשים ביותר במדינת ישראל. הנה למשל כאן, ברמאללה, במרכז העיר, רחוב הנקרא על שמו של יחיא עיאש, מי שכונה המהנדס. הוא היה אחראי לרציחתם של מאות ישראלים בפיגועים שבוצעו בישראל בשנים 1995-96 עד שחוסל. הנה דוגמה אחת לפיגוע שיחיא עיאש אחראי לתכנונו והכנת המטענים שנסעו המחבלים המתאבדים. פיגוע בקו 5 בתל אביב, שבו נהרגו 20 ישראלים ועשרות נפצעו. הוא גם הסיע את המחבלים לדיזינגוף סנטר בתל אביב. פיגועים נוספים ברמת גן קו 20, בירושלים קו 26, ובתחנה המרכזית בחדרה ביום הזיכרון 1994. לאחר שחיסלה ישראל אותו בחיסול הפלאפון המפורסם, הייתה שורה של פיגועים נוספים בישראל בתגובה על חיסולו, ביניהם פיגוע דיזינגוף סנטר בפורים 1996. ועל השלט ברחוב שנקרא על שמו כתבו כך: יחיא עיאש 1966-1996. נולד ברפת שכם, למד הנדסת חשמל באוניברסיטת ביר זית. הוא היה פעיל בגדודי עז א-דין אל-קסאם, וישראל ייחסה לו שורה של פיגועים. ישראל התנקשה בחייו בבית להיה, רצועת עזה, 5 בינואר 1996. לפני חודש וחצי ביקש סגן נשיא ארצות הברית ג'ו ביידן מאבו מאזן בעת ביקורו באזור שלא לקרוא כיכר על שמה של המחבלת דלאל מוגרבי שביצע את פיגוע דמים בכביש החוף לפני 30 שנה. לבסוף החליטו לעשות טריק, לערוך טקס של הפתח ולא של הרשות. חודש אחר כך אנחנו מגלים שגם יחיא עיאש מועלה על נס, ועוד ברחוב שבו מוקמת קריית הנשיאות הפלסטינית. ואגב, רחוב יחיא עיאש מתמזג עם כיכר מחמוד דרוויש, גדול המשוררים הפלסטינים. שלומי אלדר, קודם כל טוב לראות אותך פה אחרי כמה, 4 שעות במעצר היום ברמאללה. כן, במשטרת רמאללה. הסיפור הזה, צריך לומר, מביך את הפלסטינים. קשה לי להבין איך הם לא חשבו שזה יתגלה. בסופו של דבר, צוות ערוץ 10, אנחנו נעצרים על ידי המשטרה הפלסטינית וממש מגורשים מרמאללה. אם כן, ממשלו של אבו מאזן מדבר בשתי שפות. שפה אחת, מדברים על שלום ואין פרטנר ישראלי לשלום, ומצד שני, מקדשים את המחבלים המתאבדים. דיברנו על דלאל מוגרבי, אותה מחבלת שביצעת הפיגוע בכביש החוף, ואותו יחיא עיאש. וצריך לומר מילה אחת על יחיא עיאש. קודם כל, הוא איש חמאס, ואנחנו יודעים מה היחסים, מטיב היחסים בין פתח לחמאס. ודבר שני, אם אפשר להאשים מישהו שהביא לקריסתו של הסכם אוסלו, זה אותו יחיא עיאש, תקופת הפיגועים ממשלתו של יצחק רבין, ואחר כך התגובה לפיגועים האלה ממשלתו של שמעון פרס, וקריית הממשלה של אבו מאזן תהיה תמיד, תוכל לצפות על רחובו של יחיא עיאש, האיש שהביא לקריסתו של ההסכם. איך תבין?